זהו זה, בשעה האחרונה שלגים יורדים בירושלים, חזקים, יש כבר הצטברו כאן על הקרקע בין 5-10 סנטימטר ותראו מה קרה למטריה. הנה, זה מה שנייה במטריה, אנחנו נפריח אותה. אז זהו זה, אז הנה זה הצטבר על הקרקע, השלג יורד בהפוגות, עוד מעט גשמים בחיפה, גשמים התחדשו תכף בגליל המערבי, ואתם רואים שיש כל הזמן גושים בים שהולכים ונבנים. גם על ירושלים, וכאן הטמפרטורה היא 0 מעלות, עם הרוח מרגישים כבר -1. יש כמות יפה של שלג על הרצפה, הנה, שנייה, אני אביא לכם. בבקשה, יפה. אוקיי, אז זהו זה, אז שלג נערם, התחזית התממשה, משעות הצהריים השלגים התחילו לרדת פה ושם, ועכשיו הם ממש כאן. אז וזה יימשך במהלך הלילה בהפוגות, וכבר הצטבר על הקרקע. אנחנו נראה איך יראה הבוקר, ירושלים כרגע חסומה, אנשים מתחילים לצאת החוצה, ליהנות טיפה מהשלג, וזהו, אנחנו בירושלים ממשיכים לדווח.